בואו, יש לנו בעיה, גם לנשים וגם לגברים. לנשים, כשהמחזור פוסק, העצם מתחילה להידלדל. אצל גברים, כשהטסטוסטרון יורד, העצם מתחילה להידלדל. קודם כל, הדבר החשוב ביותר זה התעמלות. אפשר לנצל ולחזק ולסלק את זה על ידי הליכה, אבל לא הליכה של סבתא ביילה, אלא הליכה כמו חייל, מהר, יפה וטוב. ולא הליכה של 10 דקות, אלא להתחיל בחצי שעה, וכל פעם להוסיף עוד 10 דקות, עוד 10 דקות, עד שהולכים לפחות שעה וחצי ביום. ורצוי לעשות את זה בצוותא עם בן זוג או עם בת זוג, ואז לשיר קצת, לתת לעצמנו מרץ, ואפשר ללכת גם להתעמלות בכל מיני מתנסים או בכל מיני מקומות לחיזוק העצם. אפשר לעשות בבית הרבה תרגילי רגליים, הרבה תרגילי גוף כדי לחזק. אבל כדי להכניס פנימה סידן, מוצרי חלב לא יכניסו לכם סידן. כמעט ואין סידן במוצרי חלב. ואם יש, סידן, זה סידן סינתטי. סידן שלא כל כך הולך עם הגוף שלנו. ואז זה לא עוזר, אנחנו אוכלים, אנחנו גם משמינים מהרבה מוצרי חלב, כי אומרים לנו שמוצרי חלב נותנים לנו סידן, אבל עור ופרח. מה שיכול לתת לנו סידן זה טחינה גולמית, שאפשר לשים בתוכה כפית של סילן או כפית של דבש, ולערבב יפה, וזה טעם של חלבה. אפשר לשבת עם זה מול הטלוויזיה וללקק את זה. זה סידן טהור שנכנס לגוף ומזין את הגוף בסידן.